נמשיך. אנחנו לא עוצרים, ממשיכים לתקוף וממשיכים לפגוע בהם בכל מקום, כי המטרה היא מטרה מאוד ברורה, להחזיר את תושבי הצפון בטוח. כדי לעשות את זה, אנחנו מכינים את המהלך של התימון. והמשמעות שהנעליים הצבאיות שלכם, מגפי התימון, נכנסות לתוך שטח האויב, נכנסות לכפר שחיזבאללה הכין אותו כמוצר צבאי גדול, ומתח קרקע עם נקודות שעות, עם מקפצות, לזנק לתוך השטח שלנו ולבצע התקפה על אזרחים ישראלים. שלכם לשם בעוצמה, המפגש עם פעילי חיזבאללה שם, שיראו מה זה לפגוש כוח לוחם מקצועי מיומן מאוד עם ניסיון בלחימה. הם באים הרבה יותר חזקים מהם, הרבה יותר מנוסים מהם, נכנסים פנימה, משמידים שם את האויב, הולכים חד להשמיד תשתיות. אלה הדברים שיאפשרו לנו להחזיר את תושבי הצפון אחר כך בביטחון. נכנסנו לשלב אחר במערכה, ואנחנו בתוך חיצי הצפון. וחיצי הצפון עניינה התחיל בפגיעה מאוד משמעותית ביכולות חיזבאללה, בדגש של יכולות האש של חיזבאללה. ופגיעה מאוד משמעותית במפקדים ובאנשים, ואנחנו צריכים למול זה לשנות את המצב הביטחוני, צריכים להיות ערוכים מאוד מאוד חזק לכניסה לתמרון ולפעולה.